הנה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. וילד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת. ותשחט הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס. נמצאים נוח ובניו בדור מפחיד. צד אחד תקופה של שפע שלא תתואר, לא תתואר, לא היה דבר כזה מימות עולם, מה שהיה להם. בין מבחינת השפע הגשמי שהיה להם, מבחינת חולי, אף אחד לא היה חולה. לא היה דבר כזה חולי בעולם. בין מבחינת תוחלת החיים הארוכה, ראינו בשבת, מדושלח 999 שנה, נוח התחתן, ילד בנים רק בגיל 600 שנה, בגיל 500 שנה, סליחה. וכל אחד מאיתנו צריך להבין, זה לא להתואר, 500 שנה, 600 שנה, 700 שנה, אתם יודעים, זה מספרים אלה. כל טוב, חורשים וזורעים אחת ל-70 שנה, אומרים חזר. שפע אינסופי. חופש הגדול 70 שנה. שקט. איש תחת גפנו ואיש תחת עינתו. אבל החז"ל אומרים, דור המבול, מתוך טובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא מרדו בו. מאותה טובה שקיבלו, באותה טובה הם מרדו. דווקא בגלל שהיה להם טוב, הם ניחסו את זה לעצמם, כאילו אז טוב בזכותם. כאילו הם האדוני הארץ. רבותיי, בואו ונבין, מדובר פה על אנשים ש... זה לא כמו היום שאתה נמצא, אני יודע מה, כבר 5,781 שנה לבריאת העולם. אתה צריך היום לעשות סמינרים וערכים, ואני יודע מה, לכל מיני ערבים וחיזוקים, ולהוכיח לאנשים שיש בורא לעולם. אלה אנשים שראו את אדם הראשון, אלה אנשים שראו את הבל, את קין. ותסתכלו מה שהולך. ותמלא הארץ חמס. גונבים. ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. היו עושים דברים נוראים. פריצות. נורא והיום. נורא והיום, להתבונן רבותיי, טוב להם, מצליח להם, הולך להם, הם מכירים את אדונם. אבל הם מבינים שהם כביכול יכולים להילחם בו. תראו את דור הפלגה, נעשה בניין ונעלה ונילחם בו. מה הולך כאן? חז"ל לימדו אותנו שאין ארי נוהם מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר. ודווקא כשיש לו בשר לידו הוא נוהם, הוא עושה רעש, הוא מתחיל לשאוג. וישמן ישורון ויבעט. דווקא שוישמן אז בועט. ואכלת ושבעת, שם כתוב, שמור לך פן לבטל לכם וסרתם ועבדתם למחרים ושתחוויתם להם. מה כתוב לפני זה? ואכלת ושבעת, ישמרו לכם. איך שאוכל ושבע, מתחיל להשתגע. דווקא כשהולך ודווקא כשמצליח, האדם שוכח מאיפה הטובה שלו צומחת. שוכח מי זה פועל איתו את הטובה. מי פועל איתו את הישועה. הוא מנחס את זה לעצמו, כחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הוא בטוח שזה הוא. כתוב שם, ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. אנשים שוכחים את הבורא, שהוא נותן להם את הכוח לעשות חיל, שהוא נותן לך את הבריאות, שהוא נותן לך את הפרנסה, שהוא נותן לך את ההצלחה, שהוא נותן לך את הבנים, את החיים. כל רגע ורגע הוא משפיע עליך חיות. רגע אחד הוא מזיז את ההשגחה שלו מהעולם או ממישהו פרטי, הוא נעלם מהמציאות שלו.
אז איך ייתכן שהאדם רבותיי יבוא ויגיד אני? זהו, רבותיי, היצר שמסית את האדם. בעולם בורא את האדם הראשון, עפר מן האדמה, ויפה באפה נשמת חיים, ויהיה אדם לנפש חיה, מוציא ממנו את חווה, פוקד אותם על עץ הדעת, ובא לך איזה נחש רע, רשע, והולך ואומר להם, שאותו אחד שברא אותם, הוא מפחד שיכולים לעץ הדעת, פן יהיו כמוהו, כי גם הוא חס ושלום בר מן הנחל מעץ הדעת, הוא מפחד שגם הם יאכלו וגם הם יהיו כאלוהים יודעי טוב ורע. פשוט מבהיל. שתבינו, אפילו אדם הראשון, אפילו חווה, יש מישהו שבא ומשגע להם את השכל. וואלה, אתה רואה מול העיניים שלך את הבורא. רבותיי, צריכים לדעת שיש כוח גדול לרע. לרע יש כוח גדול מאוד מאוד. כמו שלכוח התורה, לאבדי יש כוח גדול מאוד לטוב, לרע יש כוח גדול מאוד. זה כנגד זה ברא אלוהים. הקדוש ברוך הוא עשה שוויון בין הכוחות כדי שהבחירה שלנו תהיה מושלמת. אם כוח הרע יותר גדול, זה לא הוגן. אדם היה נמשך לרע לבד. אם כוח הטוב היה גדול, אז אדם היה נמשך לטוב וטוב. הקדוש ברוך הוא עשה את זה כנגד זה. שתי הכוחות זהים בכוחם. כמו שלתורה יש כוח עצום, בר מינה לסדרה אחרה. אותו דבר, יש כוח עצום. וצריכים אנחנו להיות ערניים למציאות הזאת. כי המציאות הזאת לא הייתה בדור המבול, היא גם היום קיימת במלוא תוקפה ועוזה. מלא רשעים שמרימים יד בתורת משה וישראל. מלא רשעים שאומרים כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מלא רשעים שמתכחשים במציאותו של הבורא יתברך בעולם. והם יביאו לך את כל הסיבות ואת כל העניינים ואת כל הפירוטים שלהם ואת כל החקירות והמחקרים והמדעים רק להוכיח דבר אחד. כל מה שהם חוקרים זה רק בשביל להגיע לנקודה אחת. אמר הנבל בליבו אין אלוהים. זה מטרת המחקר. להוכיח שהעולם הוא מציאות של דבר שקרה במקרה כביכול. ללא יד מכוונת, פער מינה. פשוט מטורף. מה יותר קל? מה יותר קל מלהאמין? אנשים אומרים מה אתה מאמין בשם ובמה אתה מאמין. מה יותר קל מלהאמין שאם יש פה מיקרופון, אז יש בית חרושת שעשה מיקרופונים. זה האמונה הכי פשוטה והכי קלה. ואחד שאומר, שמע, זה היה פה, אני עשיתי מחקר וזה עף חלקיקים ונוצר מיקרופון. הוא מאמין הרבה יותר גדול ממני, הוא מטורף. אנשים שמאמינים על עולם כל כך מדויק, אתם יודעים, אתה יכול לשמוע בן אדם, הנה עכשיו אנחנו חסים, אנחנו רואים בכתוב הפסוקים, אין קיץ וחורף. לא ישבוטו. אין קיץ וחורף וקור וחום. אתם יודעים, עכשיו אנחנו יודעים, עכשיו חורף. צריך להיות כבר, מתחיל להיות קריר. ואחר כך נהיה קר וגשם וכו'. יש כאלה שבאים ואומרים, בואי נה, מה קרה? זה חורף עכשיו, מה זה החום הזה? או בקיץ, בואי נה, קיץ, מה זה הקור הזה? כאילו יש להם איזה חוזה עם מישהו. מי אמר לך שבחורף צריך להיות קר? מי קבע איתך? מי סידר את זה? לבד? מה זה? תראו לעצמכם שמחר בערב, בשעה 6 בערב, 7 בערב יש אור. מה זה? מה קרה לשמש? למה היא חתמה איתך חוזה? חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, תראו את השמש, תראו את הירח, תראו את הכוכבים. איך הם נשארים במהלך שאני קבעתי להם בששת ימי בראשית? הם לא שינו אפילו מאומה ממה שציוויתי אותם. פעם זרחה השמש במערב? תגידו לי, אחים יקרים. האם פעם שקעה במזרח? האם פעם יחרה את מהלכה? היה דבר כזה? זה מדויק, זה אסטרונומי, זה מלפית השנייה.
אומרים חז"ל, ומה הם שהם מצווים ואין להם לא שכר ולא עונש, לא שינו אתם שיש לכם, למה אתם משנים? איך אנחנו לא לומדים מהם מוסר השכל לחיות בדרך נכונה וישרה? לדעת להכיר את מי שאמר והיה העולם ולא להתכחש למציאות הזו, ולא לנסות לתלות את העולם בכל מיני הסתברויות ושטויות והבלים. למה אתה תולה את זה בזה? למה אתה מוכן להאמין בשטויות? כי אתה לא רוצה להיות חייב. כי אתה מעדיף להרגיש אין אלוהים. אמר נבל בליבו אין אלוהים, הוא מעדיף לחיות כמו פרא אדם, לעשות מה שבא לו. ברגע שהוא יאמין בבורא עולם, הוא יצטרך לעשות, הוא יצטרך לקיים מצוות, ואת זה הוא לא רוצה. עבדה בהפקר הניחה לעבד, הוא רוצה הפקרות, חיי הוללות. אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל. זו הדרך שבחרו בה אנשי דור המבול, וזו הדרך שחיים בה היום אנשי דור המבול. זה בדיוק אחד על אחד. הם לא רוצים להכיר בשם, אבל לקדוש ברוך הוא יש דרכים להכיר לאנשים את גדולתו. את יקר תפארת מלכותו. אז לצערנו, אנשים משכו את החבל עד לקצה האחרון. והתחילו להפעיל אוטובוסים בשבת. והתחילו לעשות כל מיני דברים נוראים. והתחילו להשתגע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? תראו מה זרק עלינו את הקורונה הזאת. תסתכלו מה שנעשה, רבותיי, תסתכלו. גל ראשון, גל שני. מה הולך כאן? אנדר למוסי, אף אחד לא יודע. מה הולך כאן? מסכנים, אנשים פושטים רגל, לא יודעים מה לעשות עם החיים שלהם? אנשים שהיו בעלי מעמד, עשירים, לפני שוקת שבורה. יש לו אולם, הוא צריך לשלם שכירות על האולם, לא מעניין את זה שמזכיר לו אם הוא עובד או לא עובד. הוא צריך להוציא כל חודש כסף. אנשים יש להם חנויות, מזכירים חנויות בסכומים אסטרונומיים, לא מעניין את בעל הנכס אם אתה עובד או לא עובד, והוא בעוצר ובזה. אנשים מפוטרים מהעבודה, בתים נהרסים, ילדים בבית, הורים בבית, מתח, עצבים. אתם לא מבינים כמה טלפונים אני מקבל מאנשים על חרדות, על אנשים שהייתה להם אישה הכי טובה בעולם והשתגעה, יצאה מדעתה. הם רצים איתה מרופא לרופא, היא שומעת קולות באוויר. אתם לא מבינים על מה מדובר, מבהיל. למה אף אחד לא מרים עיניים למעלה? במקום להרים עיניים למעלה, מרביצים לחרדים, תוקפים את התורה. מה הולך כאן? לא, חלילה אינני בא לקטרג אחים שלי, לא. אני בא לפתוח את העיניים, למה? דור המבול, במקום להגיד, רגע, אתם יודעים מה הם אמרו? תשמעו. נוח אומר להם, נוח עסוק בבניין התיבה 120 שנה. בשביל מה? שואלים חז"ל, למה? לא הרבה רווח והצלה לפניו, ברור להם יכול לעשות את התיבה בחמש דקות. למה 120 שנה? לתת להם צ'אנס. קחו 120 שנה. תראו אותו בונה את התיבה ותשאלו, בוא'נה, מה אתה עושה? מה זה סוכה? מה אתה עושה שם? לא, אני בונה תיבה. תיבה? מה זה תיבה? מה, אתה תחביא אוצרות בכזה גודל? לא, איזה אוצרות. בטח אוצרות. האוצר הכי גדול, את החיים שלי אני אחביא פה, של בני ביתי. מה זאת אומרת? חבר'ה, הולך לבוא מבול לעולם, לשטוף הכל, לא יישאר פה אף אחד. וימח את כל היקום. אמחה את האדם. אומר רש"י, למה נקט בלשון אמחה? כי האדם הוא מעפר, שאתה שופך על גוש עפר מים, הוא הופך להימחות. אני אמחה אותו. למה? הוא עושה מעשים נוראים. הוא מורד במלכות השם. נו, מה הם היו צריכים להגיד? וואי, אימא, אז בוא נחזור בתשובה. אתם יודעים מה הם אמרו? תקשיבו טוב. מה, ימים מבול? אם ימים מבול מהשמיים, אנחנו נסתום את זה מהידיים שלנו. אנחנו גיבורים, תערובות השמיים. ואם מהאדמה, אנחנו נסתום את זה מהרגליים שלנו. זה תשובה! אתה יכול להילחם עם בורא עולם? זה מה שאתה רואה בכל הדורות. במקום לחזור בתשובה, במקום לנסות לתקן, מה אתה עושה? אז בוא נרביץ לחרדים. אז בוא נגיד שהם אשמים. אז החרדים מביאים מחלות.
זה מזכיר לי ימים אפלים של ההיסטוריה, במה שהאשימו את היהודים בכל מקום. פשוט מביא. מכות רצח לחרדים. ורק לחרדים. אף אחד לא יעז לתקוף חילונים. שום שוטר. הפגנות בבלפור. רבות משתתפים, זה בדיחה. זה שם אסור לגעת, אבל אין מסכות, אין כלו. מסכות בפורים. מה? אסור, זה דמוקרטיה, אסור לפגוע בדמוקרטיה. בתורה מותר לפגוע, בית הכנסת מותר לפגוע, בישיבות מותר, הכל מותר לפגוע. זה אסור. עיוות. טירוף. אתם רואים מה השם עושה לכם. אתם רואים מה שקורה כאן. אולי מישהו ירים את הראש שלו. פרופסור גמזו לטובה, והוא, אני יודע מה, בלפולי מוח, אף אחד לא יודע, זה מושך לשם, מה שיד ימין עושה, יד שמאל לא עושה, קשקושים, זה אומר כך, וזה אומר כך, זה אומר כך, אף אחד לא יודע מה שני אומר. דור המבול, תתעשתו! השם אומר, יביא מבול, תגיד, טוב, בוא נחזור בתשובה! יותר מזה. יותר מזה, בואו תשמעו משהו הכי הכי, הכי הזוי שיכול להיות. כתוב בחז"ל, כתוב בתורה, שכשנוח נכנס לתיבה, נוח נכנס לתיבה, אז כתוב, שניים שניים מכל בשר באו אל נוח אל התיבה. שניים שניים באו. באו. שמעתם כתוב? באו. איך הם הגיעו? נוח הלך עכשיו לכל הערים והגבעות, והוא נהיה, עכשיו אתם מבינים, הוא נהיה צייד של נשיונל גיאוגרפיק. הוא הלך לתפוס פילים ודובים ועריות וזברות וג'ירפות וחיפושיות. רק לתת לכם אוזן, להסביר לכם, בעולם יש, מה שהם אומרים, מה שהם גילו, 360 אלף סוגים של חיפושיות. מכל מין היה שניים, שתבינו, מכל הסוגים. אז הוא הלך, הביא 360 אלף זוגות של חיפושיות, לפי מה שהם יודעים. אני מאמין ששווה יותר מה שהם ראו. מה זה? מה, נוח נהיה זואולוג? מה, אין לו 120 שנה, הוא צריך 1,200,000 שנה בשביל לתפוס את כל אלה, רק בשביל זה. מה? לא. באו אל נוח עם התיבה. רבותיי, מחזה נדיר ואדיר. אתה יכול לעמוד מהצד בתור דור המבול, תתארו לעצמכם מחזה. תיבה פתוחה, זוג אריות עולים לתיבה. אריה ולוויה. דוב ודובה. פיל ופילה. קרנף וקרנפה. גמל ונעקה. ג'ירפה וג'ירף. רבותיי, זוג, זוג בסדר מופתי. הולכים בדרך, נמלים, ג'וקים, חרקים, עכבישים, טרנטולה, כל סוגי העכבישים. רבותיי, אתם מבינים על מה אני מדבר? חוץ מדגים שבים, כתוב שם, כל אשר בחרבה מתו, בחרבה זה מה שנקרא אזור חרב, דהיינו אזור יבש, ולא דגים שבים. דגים שבים לא מתו כי הם לא השחיתו דרכם על הארץ. רק מהמחזה הזה הם היו צריכים לחזור בתשובה. מי אמר לכל הבעלי חיים האלה להיכנס לתיבה? אתם יודעים מה הם אמרו לנוח? תשמעו עכשיו מילה. רבותיי, תגידו לי אם זה לא מה שקורה היום. הם אמרו ככה. הם אמרו לנוח, הוא אמר להם, חבר'ה במבול, ואני נכנס לתיבה עם אשתי והבנים שלי, והקלות שלי. ועם בעלי החיים, התיבה תיסגר, המים ירדו מהשמיים ומהאדמה וימחקו את כולם, ואני ובני ביתי ובעלי החיים נשאר בחיים, וכל השאר שנשארו בחוץ, ימותו. מה הם היו אמורים להגיד לו? שטויות, זה לא יקרה. זה מה שהם אמרו במשך כל ה-20 שנה. 120 שנה, אתם רואים מה אמרו לו אחר כך? תראה. אם אתה תיכנס לתיבה עם אשתך והילדים, אנחנו נשבור לך את התיבה. שמעתם שטות כזאת? הרי אתם כל הזמן אומרים שבן אדם הזה משוגע. לא נורמלי, הוא צריך אשפוז בכפייה. זה חרדי, דוס, אפל, שלא מבין כלום החיים שלו. שמבלבל את השכל, ומדבר איתנו על בורא עולם, ועל מבול, ועל כל מיני דברים. בעיני, הוא לא נורמלי. אז מה אתה אומר? אם תיכנס לבן שבוכה את הטבע, שייכנס לטבע, שיסגור, שישתגע בפנים, תלכו הביתה. למה אתה תשבור את הטבע? רבותיי, זה השיגעון הכי גדול בעולם. זאת אומרת שבמילים אחרות אתם אומרים, אנחנו כן מאמינים שזה יקרה, אנחנו נשבוך את הטבע.
אתה מצד אחד אומר, אני לא מאמין שיבוא מבול. אז למה צריך לשמור לו את הטבעה? אתם מבינים את האבסורד? אתם מבינים את האבסורד, את הבלבול והערבוב שמתחוללת בליבו של רשע? הוא מצד אחד מאמין, מצד אחד לא מאמין. זה כמו שסיפרתי לכם פעם, שאחי השם ישמרו ויחיו, הרב דניאל זר, שליטה, שבמשך שנים הוא עוסק בקירוב, רחוקים, בפרדס קאץ, הוא התחיל שמה, בהתחלה בבית כנסת ברחוב חנקי, והוא היה נותן שיעורים, היו באים עשרות ומאות של צעירים, דבר אתכם לפני 40 שנה. ויום אחד באמצע שהוא נותן שיעור, אז נכנסה אישה אחת, והיא צורחת, באמצע שיעור. מה זה? הרבנים האלה, תלך מפה, תפסיקו לשגע את הנוער, תפסיקו לשגע את המוח, תפסיקו שטיפות מוח, אני לא מפחדת מאלוקים, ככה היא אומרת, מה אכפת לי, אני לא מפחדת ממנו, אני לא מאמינה בו בכלל. אחי, רב דניאל, השם ישמרו, אמר לה, גברת, את אומרת שאת לא מאמינה באלוקים, לא, לא מאמינה בו, ולא מפחדת ממנו. אמר לה, את לא מאמינה ולא מפחדת ממנו, לא. אומר, את מוכנה שנפתח את ההיכל, ותגיד לי את זה ליד ההיכל פתוח, שאת לא מאמינה, את לא מפחדת ממנו. לא, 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 לא. אבל למה? אמר, היא מפחדת שהוא יעניש אותי. ולפני שנייה אמרת, שאת לא מאמינה בו, את לא מפחדת ממנו. שמתם לב אחרי שנייה מה קרה? אדם חי בפרדוקס. הוא יכול להגיד לך שהוא לא מאמין? אבל הוא כן מאמין. הוא בולבל הכל המוח שלו. בואי תדעו לכם. השיכרון הזה, השכרות הזאת, הטירוף הזה, שזה נקרא שיכרון כזה של הצלחה, שאדם חושב שאני הצלחתי והוא נהיה שיכור, אדם עולה לו למוח, הוא פשוט מאבד את עצמו לדעת. הוא משתגע. הוא יכול לומר מילים שהוא סותר את עצמו בהם, ולחיות בסתירות. הוא אפילו לא מרגיש לרגע שהוא סותר את עצמו. הוא לא מרגיש אפילו לרגע שיש סתירה במה שהוא אמר. הוא בטוח שהוא אמר את המילים הכי חמות בעולם. כשאתה יושב מהצד ומסתכל עליו, אתה אומר, בוא נע, זה המדם הכי משוגע בעולם. ואנשים אומרים לך, תשמע, זה איש חכם, זה איש נאור, זה, אתה יודע מי זה? מי זה? טיפש מטופש, מי זה? זה דוקטור זה, זה פרופסור זה, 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 זה. מי זה? מי זה, רבותיי, אדם שלא מתגבר על התאוות שלו ולא משליט את המוח על הלב, רבותיי, האדם הזה יותר גרוע מבעלי חיים, כך כותב מסילת ישרים. למה? כי בעל החיים, נולד בעל חיים, אז יש לו אינסטינקטים מדויקים איך לחיות, והוא לא הסתמה. הוא לא הסתמה. סוס, חמור, גמל, פיל, לא ייכנס לתוך אש. לא ייכנס. זה אינסטינקט אצלו. הוא יודע בדיוק איך להתנהל. אבל האדם יכול לבחור ברע. האדם יכול לבחור בשקר. האדם יכול לבחור בעיוות. ובזה אתה הרבה יותר גרוע מבעלי חיים. יש שכל בעולם. יש חוכמה בגויים תאמין. אבל השאלה, לאן מפנים את אותה חוכמה? לאן מכוונים אותה? לאן מנתבים אותה? חכמים הם על הרע ולטיב לא ידעו. יש לו חוכמה, ולאן לוקח את החוכמה שלו לעשות רע? היום מיטב המוחות שבעולם, רבותיי, השקיעו איך להרוס את העולם ולא איך לבנות אותו. יש בעולם כמות פצצות שיכולה לפוצץ את הכדור הזה 700 פעם. היום משקיעים באיך להשחית, לא באיך לבנות. אני פעם אמרתי, אתה רואה זוגות מתגרשים. רבותיי, אתם לא מבינים כמה כסף. בטח הרבה מכם ראו לצערנו. כמה כסף מושקע בגירושים? כמה משקיעים על עורכי דין, כמה על דיונים, מלא כסף. הם מפסידים בתים, נותנים בתים בקונסר חסים, מזעזע. ואני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, עם אותו כסף, את אותו כסף, חצי ממנו, רבע ממנו, הם היו משקיעים כדי לבנות את הקשר ביניהם. איזה בתים היו כאן? חכמים הם על הערה, הוא יודע את החוכמה שלו להשקיע ואת הכסף שלו רק לעשות רע. אני אקרא אותה, אני אראה לה מה זה לאישה הזאת, והיא אני אקרא אותו. את כל החוכמה והמשאבים והכסף מכוונים רק לצד אחד. איך לקלקל ולהרוס ולא איך לבנות. חכמים הם על הערה, הוא להיטיב לא ידעו. הוא יודע להפנות את החוכמה שלו רק איך להרוס ולהשחית ולקלקל. אבל לבנות הוא בכלל לא יודע? מה הולך כאן?
האדם זה יצור מטורף. רבותיי, תדעו לכם, האדם זה יצור מטורף. הוא הרבה יותר גרוע מבעלי חיים. ואני מסביר עוד פעם למה. אתם שמעתם פעם שפילים עשו לפילים אחרים או לבעל חיים אחר שואה? לא תשמעו בחיים שלכם. אתם שמעתם דברים שהיו בהיסטוריה? שאנשים רצחו מיליונים? בעל חיים לא רוצח למטרת רצח. בעל חיים תופס בעל חיים אחר כי זה המזון שלו, לא יותר. ודאי יש ביניהם מלחמות על טריטוריה, זה כן. מי שיעבור את הגבול, ודאי, הוא יהרג. אבל סתם לא יכול להרים. תסתכלו מה הולך אצל בני אדם. מישהו פעם ראה בעלי חיים שלוקחים סמים? ראיתם דברים כאלה? רק לאדם יש שכל. ורבותיי, השכל של האדם, אם הוא לא לוקח אותו למקום נכון, הוא נתב אותו למקום נכון על ידי התורה, שהיא הערובה היחידה שיכולה להפנות את האדם לדרך השכל, הוא לוקח את השכל ומשתמש בו רק איך להרוס, להשמיד, להרוג ולאבד. זה השכל שלו. הוא יכול לעטוף את זה בעטיפות הכי יפות בעולם, כמו שעשה סטלין עם מח שמו ויעבד את זה פה. הוא עטף את זה בעטיפה הכי יפה, בקומוניזם, והוא הסביר לעם שזה הכי טוב. ותסתכלו לאן הוביל את העולם. אדם שהרג 60-70 מיליון איש, אתם קולטים על המספרים. תורף. תורף. אנשים הולכים אחריהם כמו עיוורים, כמו צאן לטבע. והקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתהל לעד. נותן התורה, נותן החיים, נותן הטוב. אחריו השם לא הולכים. אחריו השם לא יודעים ללכת. אחרי הבורא יתברך. שוכחים את מטרת חייהם. שוכחים למה באו לעולם הזה. שוכחים שיום אחד צריכים לעזוב פה. שוכחים שיום אחד צריכים לעמוד לדין לפני השם יתברך. ולא יעזור לאף אחד. על כוחך אתה נולד. כוחך אתה נוצר, כוחך אתה נולד, כוחך אתה חי, כוחך אתה מת. כוחך אתה עתיד דדם, יש מאפחת לשאול אותך, אתה חייב. אין מישהו שלא יעבור משפט אצל השם ידבר. ירצה, לא ירצה, יתכחש לזה. יכול לבלבל את המוח כמה שהוא רוצה. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. בחיים שלי אני לא אשכח את הדבר המטורף הזה שיראו לי. יוסי שריד, עובר, הלך לעולמו. שהיה רחוק מדעת כי רחוק מזרח ממערב. הוא יום אחד עבר מוות קליני. בדרך לאילת, הוא מת באוטו. מהשמיים עשו לו טובה והחזירו אותו לגוף. לא לו צ'אנס, אפילו לרחוק הזה. אולי, אחרי שראה מה שראה יחזור בתשובה. כתב בטלוויזיה מדבר איתו, והוא מספר לו בדיוק מה הוא ראה בצאת נשמתו. הוא התעלף, אומר לו, יוסי, זה אתה? אני לא מאמין, זה אתה? אתה מדבר איתי כמו רב. אומר לו, כן, זה בדיוק כך מה שאני אומר לך. אז הוא אומר לו, נו, אז מה? אז אנחנו הולכים לראות פה עכשיו איזה עוד חוזר בתשובה, הרב יוסי שריד. אומר לו, חלילה. חלילה? מה חלילה? אבל אתה אומר שראית. הוא אומר, כן, אבל אתה יודע שזה נגד העקרונות שלי. מה? מה עקרונות? איזה עקרונות? איזה עקרונות? איזה עפרונות? איזה צבעים? איזה... תגיד לי, תורף, ראית? לא, אתה יודע שזה נגד ה... לא, אין מצב. רשעים, אפילו על פתחה של גהנה מנה חוזר בתשובה. נתלה ממנו הבחירה, הוא פשוט איבד את זה. הוא מלל, רחמים גדולים על האיש. הוא רואה את זה מול עיניו, הוא יודע שזה אמת, הוא כבר מבוגר, הוא יודע שהוא עוד מעט ימות, הוא יודע שילך לדין, אבל אין עם מי לדבר. דן בן אמוץ, סיפרתי לכם עליו כמה וכמה פעמים, על אותו אומלל, אותו מסכן, אותו איש שהיה עושה צחוק מכל קדוש ויקר, סטנדאפיסט, לא יודע מה הוא היה, שם ירחם עליו ועל נשמתו. שהיה חולה ועשה מסיבת עיתונאים יום לפני מותו. הוא ביקש שישרפו את הגופה שלו כמדומני, או שהוא רצה קבר, לא זוכר, או שישרפו, או שהוא ביקש שלא יעשו לו שום סממן יהודי בהלוויה. מסכן, אפילו קדיש לא אמרו. לא הגיע לו שיהיה לו קדיש, מסכן הזה.
הוא יום לפני מותו אומר לעיתונאים, חבר'ה, אם החרדים צודקים, אכלנו אותם. בשביל מה אתה אומר את המילים האלה? למה אתה לא אומר אם הבודהיזם צודקים, אם הנוצרים צודקים? למה? כי הוא יודע שזה שטויות, אבל בחרדים צודקים זה לא אם, הוא יודע שהחרדים צודקים. יודעים רשעים שדרכם למיטה, אלא שחלב מונח להם על כסליהם, שנאמר, זה דרכם כסל למו. כך גמר מסכת שבת. חלב מונח להם על כסליהם. יש להם איזה מעטפת, איזה מחיצה בינם לבין התורה, לבין הבורא, לבין הקדושה, לבין התארה. אז לא די שהוא לא ינסה לתקן את דרכו, אלא הוא ישבור את התיבה. הוא ירביץ לחרדים, אתם מבינים? כן, יש... אין חשמל, אז הוא מרביץ לחשמל עם מקל. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתם עושים? מה אתם חושבים שאתם עושים? אחים יקרים, אנחנו מצאים בלילה גדול מאוד. ליל ג' במר חשבן, יום הילולה של הענק בענקים, שהיה בדור שלנו, צריך להתגאות שאנחנו היינו בדור כזה, שהוא שייך לתקופת הנפילים. אדם שהעניק חמה בקומתו. אדם שעקבו היה מקהה גלגל חמה. מרן הרב עובדיה יוסף, רבותיי, לראות, והיו עיניך רואות את בוריך, להסתכל על אדם שהכניס בעם תורה, שהכניס שלום בעם, אהבה בעם. איך אני יודע את זה? מי אומר לך? בוא ותסתכל. איך הייתה הלוויה שלו? מי היה שם? ספרדים? לא. לא רק. אשכנזים? לא רק. ליטאים? לא רק. חסידים? לא רק. כיפות סרוגות? לא רק. ערבים? גם לא רק. מי לא היה שם? הלוויה בהתראה של שעתיים, בלי הכנות, שלכאורה זה צריך להיות דליל. למעלה ממיליון איש. אם היו נותנים לזה זמן שאנשים יכולו להגיע בחוץ לארץ, כל המדינה הייתה משותקת. הם לא ידעו איך לאכול את זה. החילונים לא ידעו איך לאכול את זה. הכלי התקשורת לא ידעו איך לאכול את זה. אז מה הם אמרו? חכה נראה לכם בהלוויה של יצחק, של... בהלוויה של אריק שרון. אתם יודעים איזה מערך הם הכינו שם? הם הכינו מערך לעשרות אלפים ומאות אלפים. ואתם יודעים כמה היה שם? כמה היה שם? אפילו אלף איש לא היו שם. מה אתה שם מול מה? ואריק ונערי הגבעות, ואריק ואריק, אריק חרבית או רשם או ידי. מה אני אה? כזה אחד. מה אתה שם מול מה? סתכל! האדם הזה הביא אור לבתים. האדם הזה עשה שלום בין בני אדם, לבינם לבין עצמם, בינם לבין שבשמיים. האדם הזה הכניס ילדים לתלמודי תורה ובנה להם את החיים ועיצב אותם כמו שיהיו נרקומנים, כמו שיהיו רוצחים, כמו שיהיו גנבים, כמו שיהיו ריקים ופוחזים. הוא מסר את חייו בשביל זה. איזה תורה הם? איזה בנים? בן פורת יוסף. איזה נכדים, איזה חתנים, איזה... איזה בני תורה בארץ ובעולם? איזה ספרים? איזה ספרים? מי יכול בלי לפתוח את הספרים של מרן הרב עובדיה? היו כאלה ששיחקו אותה שהם כאלה לא רוצים לראות בספרים של הרב. כל מיני... רוצה להיכנס לזה עכשיו, כל מיני כאלה שהתנגדו לו. אבל כשהיו נכנסים אליהם הביתה, היו מזיזים ספרים, הורים מאחורים, מאחורי זה את הספרים, תיביע עומר, כי הם לא יכולים בלי זה. בלבלי מוח. אף אחד לא יכול בלי הספרים שלו. הרב שלמה זלמן לא יהיה בחלה ושלום, שזה היה הוא או שזה היה הרב, לא זוכר אם זה היה הוא או שהרב אלישיב עליו ושלום, אחד מהם, הוא היה אומר ככה, קיבלתי את ספרו יביע עומר, והיה לי... לשמחת חג, והוא אומר לו ככה, הוא אומר, הייתי מוכן להשהיל את כל הספרים בבית שלי לכל מי שרוצה, לכל דורש ושואל, אבל את יביע עומר אני לא אשהיל, כי זה ספר שיש בו את כל הספרים.
אתם שומעים מה זה, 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 זה לא נתפס. מה? אז היה מישהו שבאמת ראה את השם, ולא רק ישמר את השם לעצמו, את האלוהים התהלך נוח, אלא הלך והעיר את זה לכל העולם. נתן לכולם לראות את האור הזה. מה עושים האחרים? פרופסור ולא פרופסור, לא יודע מה אתה, מה אתה שווה, מה תבוא לשמיים לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, אני פרופסור? מה תגיד לו? שאלו אותך, הנחת תפילין, תגיד, הייתי פרופסור. שמרת שבת, הייתי פרופסור. מה זה מעניין? קרבת מישהו לדעת, את עצמך קרבת. או שרחקת אנשים מהבורא. או ששיסית בבנים שלו שלומדים תורה את העם ועשית קרע. מה עשית? עם אותו ידע שכביכול קנית ב- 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 בחוכמת העולם והבריאה. השתמשת בו כדי לנגח את הבורא, כדי לנגח את התורה, את בני התורה. והשתמשת בו כדי לקרב אנשים ולהראות להם את פילי הבורא. שאו מרום מנחם מרום מברה אלה. לקחת את אותה מתנה שאני נתתי לך, את החוכמה השם נתן לך, ובה השתמשת נגדי? קראת את העם? עשית הסתה פרועה נגד החרדים? גרמת לאנשים לשנוא אותם, אנשים הולכים ברחוב, יפוצצו חרדים מכות בגלל הסתה הפרועה שלך. למה? מה הם עשו לך? מה החטא שלהם? רק אחד, שיש להם כיפה וזקן. מה החטא שלהם? כיפה וזקן, את מי זה מייצג את הבורא? החטא שלהם זה שמזכירים לך את השם יתברך. אתה שונא את השם. אתה מבין את זה? אתה שונא את השם. אתה לא רוצה שיכירו אותו. מה זה דתי? מה זה דתי? דתי זה אחד שעובד את השם ומכיר את השם, מנסה להכיר את השם לכולם, ואתה מנסה להסתיר את השם. וכשהוא מאיר את השם לאנשים ומכיר אותו לאנשים, זה מציק לך. פשוט נורא בעיון. מה אני אומר לכם, אחים יקרים? לא, שאף אחד לא יתבלבל. לא, לא. לא אני ולא אף רב לא שונאים, לא את הפרופסורים ולא את הדוקטורים ולא את המדענים. אנחנו מרחמים עליהם ומתפעלים שיזכו לי, שיקבלו דעת, שיכירו את השם. אנחנו מחכים להם בזרועות פתוחות שיחזרו לבית האמיתי שלהם, לתורה, למצוות. מלא פרופסורים חזרו בתשובה. מדענים חזרו בתשובה. אין מישהו שאפשר להצביע היום איזו שכבה שלא חזרו משם בתשובה. היה להם שכל. לתפוס את הרגע. היה להם שכל לדעת להקשיב. לדעת להקשיב. לדעת לקבל. דברים שגם הם נגד התפיסת עולם שלהם. תפיסת עולם, שמעתם מילה? זה נגד תפיסת העולם שלי. אתה יכול לתפוס את העולם, אתה לא יכול לחזק כדור. תפיסת עולם, פקיע עליך ועל הצורה שלך. איזה תפיסת עולם? אתה יכול לתפוס עולם אתה? אתה לא יכול לתפוס איך דמלה חיה. תייצר לי טיפת דם לראות אותך. תייצר לי טיפת דמעה, את הריכוז של המלח שבה. עם כל המכונות לא תצליח. תפיסת עולם עלק. עליך ועל הראש שלך. איזה תפיסת עולם? אתה יכול לתפוס עולם? שיעור לך תפיסת העולם. מה זה המילה הזו, תפיסת עולמי? יש דבר כזה תפיסת עולם? אתה יכול לתפוס עולם? פשוט נורא והיום. פשוט כואב. פשוט כואב לראות את האיפה ואיפה. את אלה שרוצים לשבור לנוח את הטבע. את אלה שרוצים לשבור לנו את הישיבות, לשבור את בתי הכנסת. רוצים לשבור כל דבר שבקדושה. להרביץ לאדם שכל החטא שלו זה רק בגלל שיש לו זקן. לא לעצמכם שאני אלך ברחוב ואני ארביץ למישהו רק בגלל שיש לו קוקו ועגילים. מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? כפייה דתית מדברים? כפייה חילונית שאין דוגמתה בעולם. שומע אנשים, שוטרים, רבותיי, הראו לי סרטון, אני הזדעזעתי. שוטרים רודפים אחרי אנשים בירושלים, צועקים, בואו להרוג את החרדים. בואו נהרוג את החרדים האלה כבר. אתם שמעתם מילים? מה זה חרדים? זה הכי חזי יהודים, תגיד, אתה משוגע, חסר לנו סונים בחוץ. מה הולך כאן? תגידו לי, מה הולך כאן?
כן, כן, רבותיי. אז זו השיטה של הפרד ומשול. רוצים לעשות בחירות, אתם מבינים? אז הם רוצים עכשיו להפיץ בעולם שהחרדים מביאים מחלות, מביאים זה, אז אולי הם יורידו להם את הכוח בבחירות, ואז ממילא הכוח של הרע יעלה, והכוח של האנטי דת יעלה, כי זה המצע של כולם היום. אני מבין לך, המצע של אנטי דת, אתה לא מפלגה. אבל על הפעם ועל חמתם, אני אומר לכם, פשוט לי, על הפעם ועל חמתם, דווקא בגלל זה אתם תראו שכוח התורה יעלה. אם יהיו עוד פעם בחירות, עוד פעם יעלה. על אף ההסתה הפרועה ועל הכל, אדרבה. הם אומרים, פן ירבה, רוח הקודש אומרת, כן ירבה. כך היה במצרים, כך היה בכל הדורות כולם. אחרי יוסף ניסו למכור את יוסף, לזרוק אותו לבור כדי לבטל את החלום, הם במו ידיהם קיימו את החלום. הם הביאו אותו להיות מלך. כי אם לא יורד למצרים, איך אני המלך במצרים? פרעה ניסה להרוג את בן הילוד הורת השחרור כדי לעקור את מושיען של ישראל, אבל את מושיען של ישראל הוא גידל בבית שלו. אתם מבינים את זה? אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד אדוני. אי אפשר. אי אפשר. אתה לא יכול נגד הבורא. אין לך אפילו סיכוי אפסי. גם לא. כלום. מי יכול נגדו? מי? מי אתה? מי כל הבריאה הזאת ליד הבורא? נבוכדנצר אומר וקולה כמה כלה. נבוכדנצר רשע. וקולה, כל הבריאה, כל הגלקסיות, המרחבים האדירים, המפחידים האלה. מרחק של מיליוני שנות אור. גדלים של כוכבים שאי אפשר לתאר בכלל. אומר, כל זה לפני הקדוש ברוך הוא כלה, כמו גרגיר אחד של אבק. בא האדם ואומר, אני, מי אתה? מה אנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו, מה? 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 בשביל זה, קראנו בבידוי של רבנו ניסים גאון ביום הכיפורים, שהוא אומר, הלא היום ההוא יום עברה והענקה, איזה יום? יום הדין אחרי המוות. כי שם זה עולם האמת, והאמת מותחת לאדם בתוך הפרצוף שלו. ואתה מקבל סתירה ונוקאוט, דבורה שהוא חי כל החיים שלו בשקר. כל חייו בטעות, טועה ומטעה את האחרים. עם מי חשבת שאתה נלחם? עם עצמך. מי חשבת שיבכה בסוף על זה? רק אתה. מי בסוף יקלוט שהוא חי בטעות ויראה שהוא... מה עשיתי? חיפשתי כותרות? חיפשתי להירשם על דפי ההיסטוריה? אח שלי, תגיע לעולם הבא, זה לא היסטוריה, זה היסטריה. כשמגיעים לעולם הבא חוטפים היסטריה, היסטוריה מאחוריך והיסטריה לפניך, אח שלי. חוטפים היסטריה, היסטריה בסטרו חוטפים. אבל שמה זה כבר מאוחר. שמה זה כבר מאוחר. שמה זה כבר... את הנעשה אין להשיב. בעולם הבא כבר אי אפשר לעשות בשבילה. כל עוד אתה חי, אתה יכול לשנות דרך. אתה יכול לשנות גישה. תראו כמה התורה שלנו אמת. תראו כמה התורה שלנו טובעת מאיתנו להיות ישרי דרך. וזה לא משנה מתי, איך, למה וכמה. כל הזמן. הכלי יקר כותב שנוח צובה מהבורא התברך להכין אוכל, להכניס לתיבה כדי שיהיה לו אוכל לו לעצמו ולאשתו ולבנה ולכל בעלי החיים. וכך התורה אומרת, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל. יופי. אומר הכלי יקר, מה זה ואתה קח לך? ואתה קח מכל מאכל, מה זה קח לך? מה זה לך? אומר הכלי יקר שזה בדיוק מה שכתוב במצוות עשה של ארבעה מינים, שם כתוב, קחו לכם, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים, קחו לי, ולקחתם לכם, מה הגמרא למדה מזה? לכם משלכם, שתיקח משלך. אם אדם גנב לולב ונהנה בו, לא יצא ידי חובה, כי כתוב משלכם. זה לא שלך. אם אדם לקח לולב בהלוואה, ביום הראשון אני מדבר שזה הורייתא, לא יצא ידי חובה. בהשאלה לא יצא ידי חובה, צריך מתנה על מנת להחזיר. למה זה לא שלך? מבין. אז זה לא שלך. אומר הרב, כלי יקר גם פה, אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לו, קח לך?
משלך. מה הפשט? אומר הכלי יקר, תקשיבו טוב. נוח יכל להגיד, רגע, הרי מחר יהיה מבול. ממילא כל התבועה שיש פה הולכת להימחק מהעולם. למה שאני לא אקח משל השכנים שלי, הרי במילא עוד מעט יבוא מבול וימחק את זה? הרי זה לא יישאר להם. הם ימותו והיבול ימות והכל ימות, אז בוא ניקח משלהם, וזה לא גזל בכלל, כי זה הולך להיסחף ולהרס. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, לא, לא. גם משהו שהולך לאבד משל חבר שלך הוא עדיין שלו, זה גזל. אתה תיקח לך מכל מאכל, משלך. לא לגנוב. אתם הבנתם מה התורה טובעת מאיתנו? אתם קולטים? בוא לא, אנשים האלה רשעים. שכאלה אומרים, זה רשע מצווה לגנוב ממנו. אין מצווה לגנוב מאף אחד, אל תבלבל את המוח. תורה היא אמת, לא גונבים מאף אחד. אסור לגנוב. שטויות. שאנשים לך, זה מצווה לגנוב, זה אין מצווה לגנוב. איפה מצאת שיש מצווה לגנוב? אין מצווה לגנוב מאף אחד. אנשים משקרים ביטוח של רכב, זה גזל גמור. מה אתה משקר? איי רבותיי, תראו כמה התורה שלנו, תורת השם תמימה משיבת נפש. בואו תראו מה זה דרכי דרכי נועם וכל תיבותיה שלום. הם ימותו, והתבועה הזאת הולכת להישחט במבול. אתה לא נוגע בזה, זה לא שלך נוח. איי, אבל זה עתיד להיסחף? בינתיים זה לא נסחף, זה עדיין שלנו. אל תביא גזל לטבע. חז"ל אומר, לימדו אותנו, כי מלא הארץ חמס מפני בני משכתם את הארץ, אומרים חז"ל, שאה מלאה הבנות. מי מקטרק בראש? גזל מקטרק בראש. גזל זה משהו שמקטרק יותר מכולם. חילה, ברוך אתה אדוני. אני נראה לך עולם שהכל נהיה בזה. גזל מקטרק בראש. אל תביא לי גזל לטבע. אני בורח, מבריח אתכם מהגזל, מדור המבול, ואתה תביא לי לתוך הטבע גזל? גם זה לא. אפילו שהם עתידים לאות. אחר כך אנשים יגידו דתיים גנבים. אלה שלומדים תורה, ולומדים מוסר יום ולילה, ולומדים איך לנהל את עצמם ולהילחם במידות שלהם, ואתם יכולים לראות את זה אצל בעלי תשובה שהיו פירי אדם, איך נהיו פרחים, ואיך הם נזהרים במעון של אחרים, ואיך הם, באיזה ניסיונות הם עומדים, רק לא להגיע לידי גזל, עוון ועבירה. זה לבד היה צריך להחזיר את כולם בתשובה, תסתכל מה נהיה מהבן אדם הזה, תראה מה הוא היה ואיפה הוא היום. והם תמיד יחפשו איפה אתה לא בסדר, ואיפה הדתיים לא בסדר. וילכו לך בבני ברק ויצלמו לך איזה אחד בלי מסכה. לך תצלם בבלפור, אתה יכול לצלם אלפים, מה אתה מצלם פה? ואם יהיה אני יודע מה איזה יום השואה, אז הם יצלמו את חרדי הולך, ויכתבו חרדי הולך באזעקה בבני ברק. מי אמר שחרדי הזה הולך באזעקה? צילמו אותו הולך, מי אמר שזה באזעקה? מה, אתה יכול לשמוע בעיתון שיש אזעקה? קח את העיתון, תקשיב, אזעקה. צילמו, חרדי הולך. מה, חרדי לא הולך? וגם אם נגיד שחרדי הלך באזעקה. בסדר. זה העוון שלו. ושאתה נוסע בשבת, זה בסדר? מה? מה? לא הבנתי. לא שאני מצדיק את זה. חרדים, אנשים יראי שמיים, יש אזעקה ברחוב, הם מבינים את הרגשות של אנשים, עומדים. אבל אם נמצא אחד כזה שלא מאמין בהזעקה הזאת והוא הולך, צריך להרביץ לו בשביל זה? תראה לעצמך שאתה תיסע בשבת, אני אבוא להרביץ לך? הרי אתה תעמוד על שני רגליים אחוריות ותתחיל להשתגע. מה זה הכפייה הזאת? ולמה אתה עושה כפייה? אתה מאמין בהזעקה, הוא לא מאמין בהזעקה. אני מאמין בשבת, אתה לא מאמין בשבת. הזעקה בני אדם המציאו! קשקוש! פה בורא עולם אמר לך שמור שבת, זה ספר התורה שלך. אתה תיתן לבן שלך לקרוא בבר מצווה בספר התורה. אתה תרקוד איתו בשמחת תורה, אתה תרקוד עם ספר תורה שעובר ברחוב הכנסה ספר תורה. אתה מתחתן על פי תורה כדת משה וישראל. אתה תקבור את אבא שלך בר מינה לאחר 120 שנה שיחיו לחיים טובים. אתה תקבור אותו בקבר ישראל, אתה תביא רב, אתה לא תביא כומר או קדי או פחה. אז מה הסיפורים האלה? מה הולך כאן? אני לא מצליח להבין. אתה נלחם בתורה שאתה בעצמך מחבק ומנשק? מה זה? מה הולך כאן? אוי, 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 אחים יקרים, אחים יקרים, אני מדבר איתכם מלב אוהב וכואב. מלב אוהב וכואב. אנשים יכולים להגיד, הוא אמר ככה, והוא אמר ככה, והוא אמר חרבת, והוא אמר זה, תגידו מה שאתם רוצים. אני אומר את הכל כדי שזה ייכנס באוזניים.
אני לא אומר כדי לפגוע באף אחד, אני אומר את הדברים כדי שתבינו שיש כאן חוצפה נוראה של בני אדם. איך אפשר לראות אנשים מתחצפים כנגד הקדוש ברוך הוא ולהגיד, שש, זה לא יפה, אל תדבר ככה. מה זה? מה זה? יבוא מישהו יפגע באבא שלך, אני רוצה לראות. לא, תראה, מה זה לא תראה? מה הולך כאן? לא, את זה אני לא אמרתי מעולם שצריך להתלהם, זה חס ושלום. את זה אני לא אמרתי מעולם שצריך לריב עם אנשים, צריך לדבר בנחת. אבל כשאני מסביר את הדברים, אני רוצה שיכנסו לאוזניים, אני מסביר לכם את זה בצורה הכי הכי שמשתמעת ברור ולא משתמעת לשני פנים. אחים יקרים, יש לנו הזדמנות. איך אמר לי מישהו, נסענו אתמול לכותל, אתמול בלילה, זכינו לנסוע לירושלים לציון של מרן, רבנו עובדיה יוסף, זכותו לקיים כל ישראל, התפלל שם, אז מישהו ברכב סיפר, הוא אומר, הלכתי ברחוב, ראיתי איזה חילוני, אומר לחבר שלו, אתה מבין? תראה מה זה בבורא עולם, השיעורים לא מאמינים בבורא עולם, לא מאמינים, כי הם לא רואים אותו. תגיד לי, אתה רואה את הקורונה? אתה רואה את החיידק, אתה רואה את הווירוס, אתה לא רואה. מה אתה מאמין בזה? אתם מבינים? אתם מבינים מה שהולך כאן. יש כאלה שמתעוררים. יש כאלה שאדרבה מוסיפים להיות יותר שעים. זה מה שכתוב במקום שהצדיק שואב משם את האמונה שאתה מאותה נקודה הרשע שואב את הכפירה הכי גדולה שלו. שאלה מה אתה רוצה מעצמך, מה אתה בוחר לעשות. אחים יקרים, אני מדבר מלב אוהב וכואב, ואני אתפלל לשם שהמבול הזה ייפסק. שהשנאת אחים תיפסק פה בארץ. שבמקום לשנוא את החרדים יתחילו להבין שהשם מבקש ממכם פשוט לרצות אותו. החרדי מפריע לי, הוא מזכיר לי את הקדוש ברוך הוא, אז בוא נמחק ונטשטש את העד, נעלים אותו ואז יהיה בסדר. זה מזכיר לי בדיוק את הטיפשות של אדם אחד שנסע ברכב, והדליקה לו נורה אדומה שהמנוע מתחמם. אז במקום שכך תפתוח את המסי מנוע וללכת למוסך, הוא פתר את הבעיה בצורה מאוד יצירתית. ומה הוא עשה? הוא פשוט ירד למטה, מתחת להגה, פתח את הפרגים של הפלסטיק שסוגר, והגיע לחוט שמגיע למנורה, לאותה נורה שדולקת, שמראה לו שהמנוע התחמם, ניתק אותה, ואומר איזה יופי, עכשיו המנורה לא דולקת, עכשיו אפשר לנסוע. טיפש! מה עשית? מה, בגלל שחיבלת את הנורה, אז המנוע לא רותח? המנורה בסך הכל בא להגיד לך, אדוני, כדי לך לטפל בזה, לפני שילך לך פה מנוע, יש רכבים שמנוע שם 30, 40, 50, 60 אלף שקל, יש כאלה 100 אלף שקל, מרצדס, לא יודע מה. עצור. יש לך דליפה במים, תטפל במערכת המים. תגרור את האוטו, בצווים שאסור גם לנסוע, תגרור את האוטו, החליפו לך רדיאטור. חסכת 50, 60, 70, 80, 90, 100 אלף שקל. לא, הוא ניתק את אתם מבינים? הוא מעלים את הוא חושב שאם הוא יעלים את את זה שמזהיר אותו, אז העזרה היא לא עזרה. אנחנו נעלים את החרדים, ואז כן, אז הקדוש ברוך הוא לא יוכל לעשות לנו כלום. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מכבד את המנורה האדומה? מה אתה עושה? יש מנורה אדומה שכל הזמן אומר, הלו, חרדים כל הזמן מזכירים שאלוקים, יש אלוקים, יש אלוקים. לא, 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 תכבה אותם. תפוצצו אותם. מה אתם עושים? בואו נתעשת, בואו נתרומם, בואו לא נהיה דור המבול שהופך להיות דור המבול. בואו לא נהיה מבולים, בואו נהיה רחמים. בואו ננסה להבין את השפה שהשם מדבר איתה. שלח לנו נגיף, שלח לנו נגיף, כדי שאנחנו כבר נפתח את העיניים. נרים עיניים למעלה, ונגיד דבר רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, השתבח שמך לעד. כל הטכנולוגיה לא יכולה להועיל לנגיף אחד קטן, כל העולם מושבע. אולם בפחד. יהיה רצון שנזכה לעלות מעלה מעלה ולא תורה ויראת שמיים תורה באמונה שלמה בשם יתברך. שכולם יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לכת תיכר כובר תשמע כל השם. שזכותו של מרן הקדוש, אביר הרועים, מורנו ורבנו ועטרת ראשנו. מקים עולה של תורה ומחזיר עטרה ליושנה. מורנו ורבנו, רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגנו כל ישראל, תעמוד לנו כל ישראל אחרינו. זכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.